קודם הודיעו שאני מאמן, ואחר כך באו אליי ואמרו לי, אתה מאמן. איתי לא דיברו קודם. שזה עוד יותר גרוע. אני רק ניזונתי מהתקשורת שאני מאמן הפועל תל אביב. אתה יודע, אני בדיוק נתתי הרצאה במכללה, ואחד החניכים הרים לי את היד ואמר, אני יכול לשאול, להגיד משהו? חשבתי שהוא רוצה, הייתה לי מצגת, חשבתי שהוא רוצה לשאול משהו, והוא אמר לי, שיהיה לך במזל, בהצלחה, אתה מאמן הפועל תל אביב. ואני לא ידעתי, כי אני באותו יום, אפילו בבוקר, שהייתי במתקן, הייתי באימון הבוגרים, דרור אימן את הבוגרים, ופתאום באמצע, ואז שאני יוצא מההרצאה, אני רואה על הטלפון, תתקשר מהר, תתקשר מהר, כל המערכות, כל הזה, תגובה כמאמן הפועל תל אביב, ואני לא מאמן הפועל תל אביב. וכשתצא לי היושב ראש ואמר לי אתה, ואמרתי לו, אני לא מאמן הפועל תל אביב, אני לא מבין מאיפה לקרה. איך מיניתם בלי לשאול אותי, בלי לדבר איתי, בלי לשאול אם אני מעוניין או לא? היו, טוב. זה מועדון רציני. אבי לוזון קרא לי, תשמע, כשאבי לוזון כבר מונה לתפקיד, אז אני לא זוכר אם זה היה גברי או מי שאמר לי, דביק, בתום החוזה תדאג הלאה. וזה היה יותר מרמז. למה אתה חושב? בסיס אישי? מה? מכבי פתח תקווה נולדת? אני נולדתי וגם הוא בא ממכבי פתח תקווה, אבל האמת שבתקופה מסוימת לא היה לנו הסכמות גם במועדון כשאני הייתי. זאת אומרת שגם כשהיית מכבי פתח תקווה זה כבר התחיל. יכול להיות, יכול להיות, אבל לא היו הסכמות לפני כן, ואני מניח שזה פחות או יותר אולי משהו שהיה מניע, אבל זה אומר שזה למרות ההצלחות. למרות שאבי קרא לי, כשהוא אמר לי, אני לא מחדש את החוזה, אמר לי, עשית עבודה נהדרת, תודה רבה. טוב, זה נימוסי, זה מאוד מנומס, אבל באיזשהו מקום, למרות ההצלחות, אתה אומר, על בסיס אישי, אם לא היה לכם הסכמות קודם, הוא החליט שלא מחדשים את החוזה. ולא, זה לא הוא בחר דרך חדשה. זה דרך אגב, מה זה דרך חדשה? הוא בחר דרך אחרת. אין מנהל מקצועי. נכון. נבחרות ישראל בלי מנהל מקצועי. אחרי 13 שנה שהיית שם. והדרך הצליחה. אני חושב שכן. מה אתה חושב? יש קבלות. גם קבוצות הצליחו. כן, אבל אין הנחתו מעיד על יסתו. אני חושב שכן, הקבלות הן הקבלות הן השחקנים. אתה יודע שהפועל תל אביב הייתה בגמר גביע שבוע שעבר. דבר אחד, לא קיבלתי כרטיס למשחק. הבעלים כעס עליי. אבל דבר שני, בזמן המשחק, הייתי עם ילד ששבר את הכתף בבית חולים תל השומר, והיה אמור להיות מנותח, אז ראיתי זה בטלוויזיה, זה לא נורא.